כדאי לך לשבור עצמות אמיתיות, זה הרבה יותר מספק. תעזבי אותי, קורל. אבל את יכולה לספר לי מה קרה? אני לא רוצה לדבר על זה. על מה? על כלום. על כלום, כי אין על מה לדבר, לא קרה שום דבר, שום דבר ושום כלום. את יודעת מה אני בשביל רויו? כלום ושום דבר. מה? איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אני גיליתי שאני כל כך כלום בשביל רויו, שאני כל כך לא חשובה לו, שאופיר לא סיפר עליי לירדן. כאילו, הוא סיפר, אבל כל כך קצת שהיא חושבת שאני אורי בן. היא חושבת שאת אורי בן? כן. אבל את אורי בת. את זה אני יודעת, קורל. אבל מי לא יודעת את זה? מי? אני הרגע אמרתי לך. אני אוהבת המשחק הזה. כמה אותיות? ירדן! אפשר עוד רמז? נשמע כמו מקרה של משולש אהבה קלאסי. וואו, מאיפה את באת? מלסיים מחקר מקיף על כל הקומדיות הרומנטיות שאי פעם נעשו. עכשיו אני יודעת הכל על מערכות יחסים. נראה לי. וואו, אז אולי את יכולה לעזור לאורי. לא, אף אחד לא יכול לעזור לי. זאת המציאות ואני צריכה ללמוד לחיות עם זה. אני דווקא חולקת עלייך, אורי. וואו. כפי שאתן יודעת, הסטטיסטיקה לעולם לא משוקרת. אם להתבסס על 74% מכל הקומדיות הרומנטיות שסיקרתי, נשמע שדווקא בגלל שאת כל כך חשובה לרויה, הוא סיפר עלייך מעט לירדן. רגע, מה? פשוט כי הוא מפחד שהיא תקנה בך. וואו, עמוק. מעניין מה שאת אומרת. אז מה אני אמורה לעשות? לפי חוקי הקומדיות הרומנטיות, אם את רוצה שהוא יהיה שלך, אז בוודאות של 12% את צריכה לרדוף אחריו לשדה התעופה. זה קצת השעה של הפקקים. אין בעיה. לחילופין את יכולה לארגן מסיבת עיתונאים ולהכריז מול כולם שאת אוהבת אותו. זה מלא בלגן. אין משהו יותר פשוט? בטח. בטח שיש. הכי פשוט שיש. פשוט תמכרי את הקול שלך למכשפת הים. בדוק שניק.